עמדנו בסימן שין י' ד', למדנו יותר על כלים בניין זמני. זמני בעצם בכלים, אין פה בעצם הגדרה כל כך. בכל אופן, נראה בסימן שין ט' ו' מה ההגדרה. זאת אומרת, אמרנו שיש הבדל בין לחיצה לבין אוהל. עיקר הבנייה היא אוהל. לכן למשל יש דיונים על מטריה, אם יותר לפתוח בשבת, כי מטריה היא אוהל. מחיצה, הרבה, הרבה יותר קל לבנות מחיצה, כי זה פחות נחשב כבנייה. בנייה היא בניית גגון. כן, אומר השולחן ערוך, אסור לעשות אוהל בשבת ויום טוב, אפילו ארעי. ודווקא גג, אבל מחיצות מותר. ואם מחיצה אסורה, אלא אם כן נעשית להתיר סוכה או להתיר טלטול. הגה, אבל מחיצה נעשית לצניעות באלמה שרי. ולכן מותר לתלות וילון, אני קורא את כל השיא, כי כל אחד בעצם מביא מקרים. לכן מותר לתלות וילון לפני הפתח, אף על פי שקבוע שם, לכן פרוכת לפני ארון הקודש, ובלבד שלא יעשה אוהל בגג טפח, מתיוס. לכן מותר לעשות מחיצה לפני החמה, ואני אומר שלא יכבה חובת הרוח, אבל אסור לעשות מחיצה לפני אור הנר, כדי שישמש ביתתו. כן. זאת אומרת, נגדיר הגדרה, אוהל אסור בכל מקרה, מחיצה אסורה רק אם היא מחיצה המטרת. מה זה מחיצה המטרת? שלוש דוגמאות שיש פה בסעיף הזה, במחבר וברמה. שלוש דוגמאות למחיצה המטרת. אומר המחבר, מחיצה המטרת זה סוכה או להתיר טלטול. הגמרא יש אפילו דיון על האם מיגו דאבי דופן ל... אני רוצה אם זה דופן לשבת, אבי דופן לסוכה, או להפך, מיגו דאבי דופן לשבת, אבי דופן לסוכה. זאת אומרת, יש שני דברים שתלויים במחיצות. שבת, רשות יחיד, שתי מילים על רשויות בשבת. בעצם בשבת יש שתי רשויות, מדאורה את השתי רשויות. מדרבנן ארבע רשויות לשבת, אבל מדאורייתא שתי רשויות לשבת. רשות היחיד ורשות הרבים. מה זה רשות היחיד? רשות שהיא מוקפת בארבע מחיצות, שלוש מחיצות, זה כבר דיונים. זה הופך אותה לרשות היחיד. אפשר אולי להדליק את המזגן, זה שאתם סובלים מקור, מה? אפשר. לצנן את האווירה, כשהאווירה מתחממת, אז צריך לצנן את האווירה, כן. אז שוב, רשות יחיד, חדר הוא ודאי רשות יחיד. כל מקום מוקף, שלוש מחיצות, הוא רשות יחיד, זה הרשות. רשות רבים זה מקום לא מוקף מחיצות, שרבים בוקעים בו. רבים בוקעים בו. אז יש כמה תנאים להגדרת רשות הרבים. האם הגדרת רשות הרבים היא תת זין אמה, 16 אמה, או הגדרת רשות הרבים, 16 אמה, שמהלכים בה 60 ריבו כל יום. זה הגדרה, זה שאלה על הגדרת רשות רבים. כל מה שהוא לא רשות יחיד, כלומר לא מוקף מחיצות, וגם לא רבים הולכים בו, הוא לא רשות. איך קוראים ללא רשות? מקום פטור. כלומר, זה מקום שהוא אין עליו הלכות בכלל, כי הוא לא רשות יחיד, הוא לא רשות רבים. חכמים לקחו את מקום הפטור הזה, ועל חלקים במקום פטור גזרו גזירת קרמלית. זה ההגדרה של הרשויות בשבת. רק כדי להבין את קצת את הדוגמה של המחבר כאן. מה ההבדל בין קרמלית? תלויים על מה גזרו. זה גם כמה דעות, התחילה סימן שין ממהי. סימן שין ממהי, חלק ד' של המשנה ברורה, שלא כל כך מגיעים אליו לחלק הזה, זה חלק זניח. יש בו הכל חשוב, זה הלכות עירובין, הלכות ראש חודש, יש הרבה דברים חשובים בחלק ד', אבל בתחילת חלק ד', זה סימן שין ממהי, שם מבררים החלקים, מתי גזרו ומתי לא גזרו. אז גזרו רשות קרמלית רק על, עד 10 טפחים. מעל 10 טפחים זה חוזר להיות מקום פטור. גזרו על קרמלית
שוב, דווקא אם... יש כמה תנאים. יש מחלוקת, האם... האם אפשר לעשות מקום פטור בקרמלית. יש דעה שמצא מן את מי לא בנאות. זה פרטי, לא ניכנס לפרטים האלה. אני רק רוצה להעביר כאן. מחיצה המטרת, להתיר סוכה או להתיר טלטול. בסוכה, שאלה כמה מחיצות אנחנו עושים בסוכה. שתיים כן חתן, שלישית אפילו טפח. תלוי בתנאים כמובן, בהלכות סוכה, רואים שזה לא כל כך פשוט שתיים כאלה, זה צריך... יש בזה עדיין עוד תנאים רבים, אבל ברגע שמשהו נשבר בסוכות למשל, ואדם רוצה לבנות מחיצה, שהמחיצה הזאת תגרום, שהסוכה הזאת יהיה מותר לאכול בה, או לישון בה, זה נקרא מחיצה המטרת, הגדרת מחיצה המטרת זה מחיצה, שבלי המחיצה יש משהו אסור. עם המחיצה, מותר. זה נקרא מחיצה המטרת. אותו דבר בשבת, בשבת יש לי רשות יחיד, אבל אחת המחיצות נפלה, ואני רוצה להרים את המחיצה הזאת ולייצב אותה מחדש. עכשיו אסור לי לטלטל ברשות הזאת, כי היא כבר לא רשות יחיד, כי אין חסירה למחיצה אחת. אני מוסיף למחיצה אחת, היא, בסך הכל אני שם משהו שעומד. זה לא משנה, מה עשית? מה עשיתי? בסך הכל הרמתי, קיר נפל, הרמתי אותו. קיר נפל, הרמת אותו, גרמת שהרשות תהיה רשות יחיד, ומותר לטלטל בתוכה. אז זה נקרא בניין בשבת, כן. זה נקרא מחיצה מטרת. אם קודם היה אסור, בעקבות המחיצה, זה מותר. הדוגמה השלישית, אז יש פה שתי דוגמאות של שבת וסוכה. הדוגמה השלישית זה לעניין תשמיש בפני אור הנר, שזה נוגע לסימן רשמם. בסימן רשמם יש שם הלכות צניעות. הלכות צניעות, שאדם אסור לשמש בדתו בפני אור הנר. הסיבה, יעוין בשלום מעולך, כתבתי עליו מפורש מה, איך יצא להיות הקשר בין איש לבין אשתו. אז אם בשבת לאדם יש אור בחדר, והוא רוצה לשמש מיטתו עם אשתו, והוא בונה מחיצה, המחיצה הזאת מתירה לו, הכוונה היא כשיש ספרים בחדר. נניח שיש ספרים בחדר, או יש כמה דברים שזה מחיצה בחדר. ספרי קודש. איך אסור לשמש בחדר שיש בו ספרי קודש. אבל שני כיסויים למשל מותרים. שני כיסויים, ואני מכסה את הספרים בשני כיסויים. אז זה מותר, אבל שני כיסויים, אני לא בונה כלום. אבל אם אני בונה מחיצה כדי להפריד בין הספרים, או בין האור לבין המקום התשמיש, אז זה לפני כן אסור לשמש, אחרי מותר. זה נקרא מחיצה המטרת. ומחיצה כזאת, למרות שהיא רק מחיצה, היא רק מחיצה, היא לא גג. היא לא גגון, ובכל זאת אסור לנהוג. זה בעצם שומר פה השולחן ערוך וגם הרמ"א. אבל יש פה נקודה נוספת. ביום ראשון שעבר, חגגנו טקס של אישור אביתר. אז בית המדרש היה מסודר, היה שולחן כבוד, של מי יושב ליד שולחן הכבוד? אז היה שם ראשי דגן, ובצלאל סמוטריץ', ויסף פרשן, ועוד כמה כאלה ש... אבל היו שם גם כמה נשים. מי הייתה שם? איזה נשים? היו שם שלוש נשים. דניאלה וייס. האם אתם יודעים מי זאת דניאלה וייס? דניאלה וייס, לוחמת ארץ ישראל. עשרות שנים היא לוחמת על ארץ ישראל, כן. ובאמת מוסרת את נפשה על ארץ ישראל. הרי אישה מבוגרת, היא לא צעירה, יותר מבוגרת ממני אפילו. אבל היא לוחמת על ארץ ישראל. למשל, אני תמיד אזכיר את זכויותיה. היום צריך לנסוע לקדומים. איך נוסעים לקדומים היום? או, כוח הדמיון. אני חושב שלא להפעיל את כוח הדמיון. כן. טוב, מי שלא למד עוד שמונה פרקים, אז עוד לא מצוי, אבל כולם לומדים כוח הדמיון. נוסעים, יוצאים למורה, נוסעים בקיצור עד... ציר גלעד, עכשיו יש שם את הכיכר הראשונה, בונים בכיכר הראשונה שמאלה, עולים על הציר שמוביל ליצהר. בציר שמוביל ליצהר, ומוביל אחר כך לחוות גלעד, או לחוות גלעד לזה. הציר הזה לא היה קיים.
הציר הזה, זה ציר, ציר דניאלה. למה? כי אנחנו דרשנו לקצר, כדי לא לעבור לא בשכם, הציר הזה, אנחנו לא עוברים לא בשכם ולא בחווארה. זה ציר בין שכם לחווארה. איך היינו נוסעים פעם לקדומים, לפני פרוץ השלום? היינו נוסעים דרך שכם, ומי שמכיר את היציאה של ציר גלעד, הוא נגמר בצומת T. צומת T, ימינה זה לשכם, שמאלה זה לקדומים, הנשומרון, כל עיניו, כל היישובים האלה. מאיפה היו יוצאים? מאותו מקום משם, שאנחנו לא פונים ימינה, אבל אז דרך שכם, היו נוסעים דרך הציר הזה, חותכים את שכם, יוצאים משם ישירות לקדומים. אבל זה היה מעבר בשכם, והיו הרבה גם זריקות אבנים ופיגועים. אז דרשנו לבנות, אבל היה איזה משהו כמובן, מערכת משפטית, ולא יודע, כבר לא זוכר, כבר אחת לא זוכר מה. דניאלה באה עם הרכב שלה, ונעמדה פשוט במקום הזה שצריך להיות הציר. זה היה ציר נוראי. אני פעם, לפני שסללו, היה מאבק על הסלילה. ופעם, לפני שסללו, זה היה ציר כזה שמקרטעים בו עם בוץ ועם זה. והיה יום מאוד מאוד גשום. ואני ניסיתי לזמן, כן, דרך הציר הזה, זה ציר שעדיין לא היה סלול ולא שום דבר. אבל היה איזה ציר פרוץ כזה. ניסיתי, המכונית הגיעה במים, בבוץ, עד מעבר לגלגלים. באור שיניים נסעתי אחור, אחר כך היה צריך לנקות היטב את המכונית, בבוץ שנדבק בה, וזה היה הציר. ודניאלה הייתה במסירות נפש, ימים, לילות. אני לא זוכר אם הייתה עשתה שם גם שבתות. ובזכות הלחץ שלה, נפלא היום הציר, יש לנו ציר נפלא. שמקצר, חוצה שוב, לא צריך לא את חווארה ולא את שכם, עוברים באמצע ונוסעים ואפשר להגיע לקדומים. אז זה קצת היסטוריה, כן. זה לא שלא היו לי ויכוחים, היו לנו הרבה ויכוחים, לפעמים הייתה, עכשיו היא נרגעה כבר עם הגיל, גם אני נרגעתי יכול להיות, אז גם גיל עושה את שלו, אבל בכל אופן היה לנו ויכוחים בחוות גלעד, איזה מריבות שהיו בחוות גלעד. היום נכנסים, רואים, כן, חוות גלעד, כמה משפחות יש בחוות גלעד כבר? עשרות, מה? מונים, כן. על חוות גלעד היה מאבק על כל מטר, לא על כל סנטימטר. עם כוחות ביטחון, עם מנופים שבאו לפנות, עם המג"בניקים, עם מריבות, עם המשטרה, עם המג"ב, זהו. ודניאל עלתה שם על איזה קרוון ולא רצתה לרדת, בקיצור, היה שמחה וססון, היא התרגם. זה מאבקים על ארץ ישראל. אני חוזר לטקס שהיה, היה דיון, האם לתת גם לנשים לשבת בשולחן הכבוד ליד הגברים. ושאלו אותי, ואני אמרתי, מה זאת אומרת? זה נשים לזכויות, היה שם את דניאלה, היה שם את עם המשפחת באואר, שבעלה ובנה נספו בתאונת דרכים ליד מגדלים בין מגדלים לבין אביתר, והייתה שם את משפחת חיים, שהן הנאבקות הגדולות על אביתר. ואני אמרתי, מה זאת אומרת? מה זה? על פי מה? אומר פה הרמה, אומר הרמה, הגע, אבל מחיצה נעשית לצניעות באלמה, שרי. אומר לנו המשנה ברורה, מה זה מחיצה? שנעשה, אולי נקרא קצת לפי לבד, להתיר סוכה. סעיף קטן ד' במשנה ברורה, עמוד ב' למטה שם. להתיר סוכה, כגון שהיה לה רק שתי דפנות, ועשה מחיצת הרי, לדופן ג' כמה על כמה, וסימן תו השלם את זה בירות סוכה. ואז חשיב לך מחיצה כבניין, ועל ידה נתקשרה הסוכה, והוא עדין כשמטלת אותה המחיצה, לטלטל על ידה במקום שאסור לטלטל. כמה תחשבים על המחיצה, לעניין יותר טלטול, חשיב בניין. אז זה רק מחיצה המטרת. אבל מחיצה מנסית לצניעות באלמה שרי. אומר המשנה ברורה, מה זה לצניעות באלמה? המקור הוא, אתם רואים, אור זרוע, בית יוסף, כמדומני שזה גם המורדכי, כגון להפסיק בין אנשים לנשים כששומעים הדרשה. זאת אומרת, ניתוח. כשיש אנשים ונשים בדרשה, ואין ביניהם מחיצה, ומישהו בונה מחיצה בשבת, להפסיק בין האנשים לנשים. אומר הרמה מותר לבנות. מדוע?
כי זה לא נחשב מחיצה על מטרת. כלומר, זה לא שלפני כן אסור היה לתת את הדרשה של גברים ונשים, ואחר כך מותר לתת, אם בונים את המחיצה, מותר לתת. לא, גם לפני כן מותר לתת. כלומר, אין חובה לשים מחיצה בין גברים לנשים. זה, לכן זה לא מחיצה המטרת, עוד פעם, זה לא מחיצה שבלעדי אסור ואיתה מותר, זה לא מחיצה המטרת. אז מה המריבות בכותל על המחיצה? אז קודם כל, גילוי נאות, מה, אתה אומר משהו אישה? זה חשיבות. כן, אז שני דברים, בכותל א', זמן הברית, היו יהודים מתפללים בכותל? כן. היו גם נשים מתפללות בכותל? כן. איך הם מתפללים? גברים מצד זה, נשים מצד זה. מחיצה? מה נדחר שמי? ניסו להקים מחיצה בכותל, הבריטים, מה עשו מאומות? כלומר, תוציאו לחורג את מי שרצה לעשות מחיצה בכותל, אין מחיצות. והיו מתפללים גברים ונשים יחד, נכון. אלא מה? שבזמן התפילה, האפשרות של נשים יותר מסיחה את הדם. בזמן התפילה אנחנו מרוכזים מול הקדוש ברוך הוא. ונוכחות של נשים, משיחה את הדת, עלולה לשים את הדת. ולכן בונים מחיצה בזמן התפילה, אבל גם התפילה זה לא מחיצה במטרת. אמנם המשנה ברורה אומר, מחיצה לזמור, כגון להפסיק לאנשים כששומעים הדרשה. ומה בתפילה? האם בתפילה זו? לא, גם בתפילה מותר. לראות, כן, אבל אם הן עומדות בצד. לא לראות. חוץ מזה, לראות אישה מותר. לראות אישה חשופה, אסור. טפח באישה ערווה, טפח באישה ערווה, ולא יראה בך ערוות דבר אישה מאחריך, אל תקרא ערוות דבר אלא ערוות דיבור, ערוות דיבור, דיבור אסור לדבר בין דברים שבקדושה אל מול ערווה. סוגריים קצת. יושבים באוטובוס או לא יודע, בחתונה או משהו. מי יושב באוטובוס? וואו. אוי לאותה בושה, לא? אני נוסע באוטובוס, יש. המתוקנים שבאים נוסעים, אני רואה אנשים מחכים טרמפים כמה שעות, אני אומר להם, תעלו לאוטובוס, יש אוטובוס עכשיו. לא, אנחנו לא נוסעים באוטובוסים. לא בכבודי נוסע באוטובוסים. טוב, תזכרו, תקנו אותו, יהיה לכם נהג, תזכרו נהג, תשלמו לו, ושאף פעם לא תסעו באוטובוס, כן? מי שבשלט, משתלט. מי שבשלט, משתלט. הוא עולה בחינם. כן, טוב, אז יושבי באוטובוס ואני רוצה ללמוד ומולי יושבת אישה חשופה, מה מותר ומה אסור? ללמוד בעיניים מותר ולא יראה, לא יראה בך ערוות דבר ושאתה אומר לך ערוות דיבור, דיבור אסור, יראו עכשיו. אז אם אדם לומד בעיניים, פותח בגמרת, חומש, שזה לומד בעיניים ומותר לדבר בדברי תורה אסור אל מול ערווה. אז בהסבת הפנים לפחות, נכון שהסבת הפנים זה מחלוקת אם מועילה או לא מועילה, אבל יש מקרים שסומכים על זה, כמו בחתונות, רב מסדר קידושים בחתונה, והחתונה לא עלינו, חתונות שהקלה זוועה, אמא של הקלה עוד יותר זוועה, ואמא של החתן מתחרה בשתיהן, אז מה עושה הרב המסדר קידושים? טוב, אז אני חוזר על הסיפור, זוכרים את הסיפור על הרב מאשקלון, הרב שטרי, זצ"ל. מה זה פה? כולם ערומות. 30 שניות כולם היו מכוסות, זהו. גבורה של רב מרוקאי, כמו שצריך, לא יודע, לא חוכמות, לא זה, כן. אז איך עושים? אז משים את הפנים, עצמת עיניים. משתמשים בבדיעבד עם הגדולים ביותר. אבל מכל מקום, רק מה שנאמר זה, ערוות דבר, ערוות דיבור. אבל יראו שרי. אז בואו, מחיצה בזמן הדרשה או בזמן התפילה. בזמן התפילה, מה אסור לראות? אישה חשופה אסור לראות. אסור לברך, לקרוא קריאת שמע, להתפלל עמידה. כל אלה אסור לברך, אסור לומר כנגד ערווה. כנגד טפח באישה ערווה. אפילו באשתו. זה לא שייך שאישה... גם אם אשתו הולכת עם שרוול קצר ויש לה פה טפח חשוף כאן, אז אי אפשר להתפלל אל מול האישה הזאת. אז מתפללים בבית כנסת, בבית כנסת אשתי לא נמצאת. יש אנשים שמה שנקרא קוראים להם מתפללים
נוסח סלוניקי. זאת אומרת, מתפללים בסלון, אז מתפללים בנוסח סלוניקי. אז איפה? אם האישה מסתובבת, אם האישה מסתובבת בבגד לא צנוע, אסור להתפלל כנגדו. הלכה, הלכה, אז זה מותר, אבל אם היא מסתובבת בבגד צנוע, מותר לה בשביל להתפלל כנגדה, אין בעיה. ואף על פי כן, בתפילה בציבור, החמירו יותר לעשות מחיצות. המריבות על המחיצות הן מריבות אדירות. הרפורמי והזה בארצות הברית, יש מחיצות נמוכות, מחיצות בגובה כזה בערך, שאנשים עומדות ורואים, ורואים את כל האנשים, רואים, אז טוב, זה מריבות, גם בבתי הכנסת, במקומות בארץ, מריבות מאוד. ובזמן התפילה יש יותר עניין לעשות את זה, זה לא הלכה, זה לא הלכה. המריבה היא לא על הלכה, המריבה היא על, הייתי אומר, מהות חברתית, מהות של יראת שמיים. כי אלה שרוצים או רוצות לא לעשות מחיצה, זה לא מתוך גדולה של יראת שמיים. אז אנחנו כן רוצים לעשות מחיצה, וזה חלק מההדגשה של יראת שמיים שלנו. אבל באמת מצד הדין לא חייבים, אפשר להתפלל עם נשים. מתי קורה שמתפללים עם נשים? עכשיו היינו בחתונה של יאיר, של אליה אביגד, כן, אליה אביגד. החופה הייתה לפני שקיעה, אז אי אפשר להתפלל מהיריב, אלא אם כן התפללנו מנחה קודם, אז אפשר להתפלל מהיריב וזה, ולקרוא קריאת שמע, אבל בחתונה לא. אז היה מיד אחרי החופה, חיכינו כמה דקות, התפללנו מהיריב. וזה היה באזור ששורץ נשים, הנשים לא ברחו משם. אז בהתחלה זה התחיל עוד עם פטפוטים של נשים, שהם פטפטות, אחר כך הם שמו לב שהם מתפללים, אז באמת התרחקו. אבל בלי שום מחיצה התפללנו, אז מה, איך זה מחיצה? אני חוזר, זה לא מחיצה מותרת, זה מחיצה שגם בלעדיה מותר. כן? אז אני חוזר לביתה. לכן, התארתי גם לשלוש נשים ישבו ליד הגברים. הגברים ישבו בצד אחד. אני ישבתי, לא עלינו, ליד דניאלה, כן. אני, אמרתי שכולם פוחדים, אני יושב ליד דניאלה, אני לא פוחד. כלומר, כן. ברכת המזון, אם יש אישה לא... תסתובב. תסתובב את הכיסא, תהיה יושב הפוך. לא, אז בחתונה נגיד, כל האולם. בחתונה לא, כל ה... אתה לא רואה את כל האולם. האולם, אתה יושב עם החברים, בשולחן... כן, שולחן... להסתובב? יש שלוש דרגות בסימן קוף, קוף משהו, לא זוכר, תחילת הקופי באור החיים. יש שלוש דרגות, יש הסבת הגוף, הסבת הפנים ועצימת עיניים, שלוש דרגות. הפוסקים אומרים שעצימת עיניים לא מספיקה. הסבת הגוף היא ודאי מספיקה, להסתובב לכיוון השני, והסבת הפנים זה כבר שאלה, זה מועיל או לא מועיל. בשעת הדחק אנחנו סומכים על הדעות שיצימו, גם עצמת עיניים, גם עצמת עיניים מועילה. אבל זה אותו, בשעת הדחק זה לא, לא זמן רגיל. אז מה שאלת על ברכת המזון, ברכת המזון במקום שיש נשים, נכון. אז לפחות להסב את הגוף, זה לא, שלא נהיה מולה, נהיה קצת בצדודי. אז אפשר לברך. כן. בריקודים זה מוחלט שצריך. בריקודים. אז זה תלוי, לפי בני עקיבא. אם יש פה... בוא נראה, במשנה ברורה. סוף הלכות יום ציבור קטן, אז אני מרשה לעצמי לסטות מכל מיני נושאים. צריך לדעת, יש המון דברים כתובים, אבל צריך לדעת איפה הם כתובים. דיני שמחת יום טוב, מצווה לחלקו, חייב אדם לשמוח, הוא ואשתו ובניו וכל הנלווים עליהם, יצא בשמחם וכו'.
חייבים בית דין להעמיד שוטרים ברגלים שיהיו משוטטים ומחפשים בגנות ובפרדסים ועל הנערות שלא יתקפצו שם לאכול ולשתות אנשים ונשים ויבואו לידי עבירה, וכן יזיעו בדבר לכל העם שלא יתערבו אנשים ונשים בבתיהם בשמחה ולא יימשכו ביין שמה יבואו לידי עבירה, אלא היו כולם קדושים. חייבים לסעיף האחרון סימן תף קוף קפת, חייבים בית דין להעמיד שוטרים כחולים, להעמיד שוטרים ברגלים ובואו לזה. אומר פה המשנה, אומר פה רבי הלכה, רבי הלכה זה אולי, לא, אולי זה בלכות שבת בעצם, לא, זה לא, זה בלכות יום טוב, לא, זה אולי בסיוון שין חוד שבת, שין למד חד או שין למד תת, אני חושב. טוב, אני צריך לחפש, אני רואה ש... קיבלתי... כן, זה בסיוון, חשבתי זה... הצמדתי את זה לסימן מלכות יום טוב של חייבים להעמיד את זה, אבל זה מלכות שם שין למד ת, זה בדף קוף פי וו עמוד א', מי שרוצה לראות קוף פי וו עמוד א' במשנה ברורה, משמן ארוך. אומר פה בית, אומר פה המשנה ברורה במה שכתוב שאנחנו לא בקיאים בתיקון כלי שיעור ולכן מותר בכל. אומר רבה ביאור הלכה, להקל בכל, אם המשמע בו עדיין הוא בטיפור וחיקוד וכו', ניגון ובוודאי אסור. ואין, בעתיק קצת מדבריו הקדושים, במה שישיב לרב אחד גדול, מערה רבי יעקב, וזה לשונו, חילו רעדה, זה רבי עקיבא איגר, חילו רעדה חזתי, וכל צרותיהם בלי צר, על דבר הפרצה הגדולה, שעשו פריצי בני עמנו, במקומה לעבור בשעת נפש על דת ודין, תורתנו הקדושה, ודת יהדות, ולא לבד החילו ליום טוב, בעשיית ריקודים ומחולות, שגזרו על זה חז"ל, אפילו באנשים לבד ונשים לבד, כי זה פרק משילים, הם מספקים והם מספחים, וחילו בשולחן עוז מה שינה מתת, וידוע לכל בר לבד, וסיפוק וטיפוח אפילו בלא כלי שיר, ומין איזה מעשורים מדינה, וכו'. כזאת שנהגו להקל בכל, זה אני קצת מדלג, לקוף פי זין עמוד א', כן, פשוט שער אפרים עושר אפילו בכל המועד לנגן, כן. ואלא, אף זו שעשו באי גיסה, חינגה וחוללו במחולות, נערים, בני בלי תרבות, עם בתולות, ונתערבו בהם גם אנשים, או נשי אנשים, וסעירים ירקדו שם, אוי לנפשם, כי קבלו להם רעה, לעבור על דת בפרסיה, והתורה חוגרת צק עליהם, רחמנה לשזבן, מהי עונשה, ולא יעשה כן. והנה, אם מעלת כבודו שאלני, האם יפה שניחה בהם, לבד יוסיפו לחתור, ביום טוב השני, תשובה, ודאי יפה עשה, למחות בכל כוחו באנשים כאלה, וכו'. וכל רב ומורה בעירו, ודאי יפה עשה, ומורה בעירו מחויב למחות ולבטל הריקודים והמחולות ביום טוב, מכל שכן בחורים, בני בלי תרבות ובתולות יחד. כן, אז קודם כל, השאלה היא מותר לרקוד. הגמרא במאמר מביא, מזכיר פה בקצרה. הגמרא בסוכה. אומרת ש... לא, לא, בסוכה, כן, בסוכה. הרבה בסוכה אומרת, שבהתחלה היו רוקדים בעזרת נשים, נשים בפנים וגברים בחוץ. כלומר, מה גן? אין מחיצה. ראו שבאים לידי קלות ראש. אמרו, טוב, אז הנשים יהיו בחוץ והגברים בפנים. מעגל גברים בפנים, מעגל. מי שיודע, פעם בבני עקיבא ככה היו רוקדים. ככה היו רוקדים. קיבלתי מכתב ממישהו שהיה בעבר, היה יושב ראש הכנסת, לא משנה, אז הוא כתב מכתב שאני כתבתי שהדברים, גדלתי כמה דברים. הוא כתב שהוא לא מבין, שהוא גם היה בתנועת נוער דתית, לא דתי היום, אבל היה בתנועת נוער דתית, ורקדו יחד, אף אחד לא אמר שום דבר וכו'. אמרתי על כל באישה ערווה, ומה זה כל באישה ערווה? בקיצור, כתבתי לו מכתב, לא כתבתי לו, עם הארץ, מה אתה מדבר שטויות, כותב שטויות. כתבתי לו שאפילו הרמב״ם, שהיה איש מאוד נאור ואיש תרבותי, וידע, היה אסטרונום,
יש כוכב על שם הרמב״ם, באסטרונומים, כי הרמב״ם היה אסטרונום גדול, וגם הוא הביא את ההלכה הזאת שכל באישה ערווה, אז זה לא דבר, קיצור, מרחתי אותו שם מכל הצדדים, אז אחר כך הוא כתב למכתב, תדע שהוא באמת קיבל את התשובה, והוא מאוד מכבד שלא נחשוב שהוא לא יודע. בקיצור, בבני עקיבא פעם היו מקדים מעגל בתוך מעגל. היו תנועות נוער דתיות שהיו מוקדים יחד, בנים ובנות מוקדים יחד, יד ביד. אבל בבני עקיבא היו, מדוע? כי כתוב בהגמרא, אלא מה, הגמרא שראו, אז עוד פעם, בהתחלה היו נשים בפנים וגברים בחוץ. אז התקינו שיהיו נשים בחוץ וגברים בפנים. ראו עדיין מגיעים לקלות ראש, ואז בנו את הגזוסטרה, תיקון גדול, שבנו את הגזוסטרה, שאנשים בגזוסטרה, עם מפסות סביב זה, ו... הדברים למטה, וכך זה נפסק, אז הם שואלים, האם מותר? באים הגמרא מספר שאין איסור, אין איסור. אלא מה? באים לידי קלות ראש, אז תקנו חמוד, גדלו חמוד, אבל אין איסור, בעיקרון אין איסור לרקוד. היום זה כבר נהפך להיות סמל חברתי, שמי שמתחתן ורוצה להקפיד, אז מקפיד על ניקודים נפרדים, עם מחיצה. למה עושים היום מחיצה? לא כל כך בגלל זה, כי לראות נשים רוקדות, מה זה גורם לנו הגברים? כן, מה זה גורם לנו הגברים לראות נשים רוקדות? נשים רוקדות גורם לנו הרהורי עבירה. כי זה נשים מתנועות, וזה גורם לנו הרהורי עבירה, עלול לגרום הרהורי עבירה. לכן, כזור שנשים רוקדות מאחורי מחיצה. זה לא הסיבה שאסור לרקוד גברים לנשים. בוא נגיד, הריקוד שרוקדים פה בישיבה בליל שבת, סביב הבימה. אם היו נכנסות כמה נשים וגם ככה מלוות, וריקוד, עוד פעם, לא בשטול, במעגל החיצוני, לא במעגל הפנימי. מעגל הפנימי זה קפיצות וכו'. אז אני, נשים הולכות, מה שאני קורא לזה ריקוד של סקיינים. אין איסור, אלא מה, היום זה כבר מעמד חברתי ש... ריקודים מאחורי מחיצה, זה הגדר. טוב, כל זה נובע רק מתוך דברי הרמ"א, שהרמ"א דיבר פה על מחיצה המטרת. מחיצה שמחיצה לצניעות בעלמא, להפריד. מחיצה נעשית לצניעות בעלמא, שהמשנה ברורה אומר, להפריד בין גברים לנשים בזמן הדרשה. אז כמה סיפורים, אי אפשר בלי סיפורים. שני סיפורים. סיפור אחד, כשאבי זיכרונו לברכה נפטר, אבי היה יליד ירושלים, והרבה מאוד ירושלמים באו לנחם אותנו. ירושלמים, אני מתכוון, ירושלמים ותיקים. אחד מי שהגיע זה היה מישהו במשפחת הלפרין. בירושלים היו, הייתה משפחה של מוהלים הלפרין, הם היו המוהלים בירושלים לפני המאה שנה, כן. הוא בא לנחם, והוא מספר לנו כמה סיפורים, על שחלק מהם אני מספר היום, מספר לנו את הסיפור הוא היה ממשפחת אלפרין. אלפרין זה מאפיית אלפרין. מאפיית אלפרין, כידוע, הייתה שוכנת ליד שכונת שערי חסד. כנסת שערי חסד, זה ליד... הרב צבי פסח פרנק, שהיה אברך צעיר, היה גר בשכונת כנסת ליד מאפיית אלפרין. ופעם, אותו אחד שהנחם אותנו, הוא משפחה, זאת אומרת, אבא שלי, שהיה בעל מאפיית אלפרין, שלח אותי לשאול משהו את הרב, את הרב פרנק, שהיה אברך צעיר, אבל היה תלמיכם, לשאול משהו. חזרתי וסיפרתי לו שראיתי, זה היה יום חצי גשום, זה היה ערב לפני פסח, כבר גשמים, היו גשמים עדיין, והרב פרנק יושב על המדרגות של יד ביתו בחוץ, עם כובע, בגשם, ומסתיר את הגמרא. זה ולומד לאור הירח. ולומד לאור הירח. כי לא היה לו כסף לקנות נר להדלקה. באתי וסיפרתי את זה לאבא שלי, שראיתי אותו לומד לאור הירח, ביום קצת גשום. אז מה היה גשום? אז הוא עם כובע. הכובע בולם את הגשם. איזה מסירות נפש. אחר, המשיך להיות הרב פרנקה. אז זה לא, רבה של ירושלים היה אחר כך. אז אמרתי לאבא שלי, אבא זה היה אותו, בוא תיקח קצת שמן, קופסת שמן, תביא לו, שיהיה לו להדלקה, יהיה לו נה. אחר כך אבא שלי אומר לי, אבל אם אין לו שמן, אז גם קמח אין לו. אז הוא נתן לי שקית קמח, משהו איזו קמח, עם שמן, והלכתי לצאת לרב.
פרנק זה סיפור אחד שהוא סיפר. וסיפור שני שהוא סיפר, ששוב על הרב פרנק, שהרב פרנק פעם שלח אותו הרב פרנק היה בשער חסד. היה תלמיד חכם גדול, יוסף גרשן הורוויץ. מי שמכיר את יוסף גרשן שלנו, הוא נין של יוסף גרשן, נין טרכטמן. אתם כבר לא מכירים אותו, אתה מכיר אותו, יש שכן. בא לזה, יוסף גרשן טרכטמן. יוסף גרשן קרא לשם יוסף גרשן הורוויץ, זה היה רבה של, של מאה שערים. והרב פרנק נצרח לבית דין, אז הוא שלח את הנער הזה, את ההלפרין הזה, שלח אותו, לך למאה שערים, תגיד לרב יוסף גרשן, שאני רוצה שהוא יבוא, נעשה בית דין למשהו. הלכתי, ואז נסעתי, היה שם אוטובוס שהביא פחות או יותר קירב אותנו, עלינו על אוטובוס. ורב יוסף גרשן ישב באוטובוס. ואז עלתה אישה לאוטובוס. והוא המשיך לשבת. אז הגש אלף בן אדם, כלומר שהוא היה יקה כזה, יקה מחמיר, השאלה, יוסף גרשן, הרב של מאה שערים, נוסע עם פרוין, פרוין בגרמנית זה נשים, ונוסע עם אישה באוטובוס, איך אתה יכול לנסוע עם אישה באוטובוס? אז הוא סיפר שביוסף גרשן הסתכל עליו, חייך, ואמר לו, היצר הרע שיש אצלך בלב עכשיו, אני כבר מזמן עברתי, ביטלתי את היצר הרע הזה. זאת אומרת, מה גורם לבן אדם כל הזמן להסתכל? ואותו סיפור דומה על כחות ניזצה, שפעם באמצע התפילה ניגש אליו מישהו ו... אמרתי, מה הוא רוצה לנו? מה זה? הסתבר שהווילון בעזרת הנשים היה קצת מוסד. אז הוא צעק, למה הווילון מוסד? אז הוא שואל, איך אתה יודע? אתה מסתכל על עזרת נשים? אני לא מסתכל על עזרת נשים, אני לא יודע מה קורה בעזרת נשים. איפה אתה יודע שהווילון מוסד? טוב, אז יש כנראה מישהו שמתעניין מאוד בעזרת נשים, והוא רואה וזה מפריע לו שהווילון מוסד. היצר הרע שיש לך בלב, אני כבר מזמן תיקנתי את היצר הזה. טוב, זהו, אז דיברנו על צניעות וסיפורים. רק אראה עוד שורה אחת, כן, וכן, מותר לעשות מחיצה לפני החמה, או הצינה, או בפני הנרות שלו, יחבא אותה מנוער הוא המדואר, כי זה לא מחיצה המטרת, מותר בפני החמה, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן ט', מותר, פשוט, וכל זה, פשוט וכל זה מחיצה תראי, אבל לעשות מחיצת כיפה, שיתקיים כן עשו. אז מה זה מחיצה תראי? וילון, או זה עדיין מחיצה תראי. המחיצות, מחיצות שעומדות שיש, מביאים אותם מדי פעם, מביאים גם אלינו פה, מחיצות כאלה ש... להפריד בעזרת נשים שנעות על גלגלים, מחיצות כאלה. או מחיצות של המשטרה, נו, זה יותר טוב. האם מותר, זה קשור באזיקונים. המחיצות שמחיצות שעות זו לזו באזיקונים. ואם קטר ובשקט חותכים ביום חול, חותכים, ואפשר לעבור ולהיכנס חופשי לאן שרוצים. אז זה לדעת, ללכת לכל מיני אירועים, ללכת עם קטר קטן ביד. או לדרמן, גם מלדרמן אפשר לכתוך, אבל בשבת כמובן עשו, השאלה אם מותר לנייד את המחיצה הזאת, כי זה ממש מחיצה. השאלה אם, כמו שאמרתי, המחיצה הזאת, מחיצה שהיא כבר עומדת, אין בעיה לנייד, להציל את המקום. פה מדובר על מקום שאין מחיצה בכלל, והוא עושה מחיצה, עושה את המחיצה. אז זה אומר הרמה, זה מותר לעשות מחיצה לפני החמה, או לפני הלכון שלו, יכול לפני אותם הרוח. אבל אסור שיש לנו כתו... כן. לכן לפני הספרים לעשות זכרף, טוב, זה עוד... טוב, זהו, להיום נעמוד כאן.